אבל בערך, חכה. מה, איזה חלק פה לא הגיוני לך? איזה חלק פה לא הגיוני? חוץ מזה שזה נשמע לך מה שאני שיש עוד אני אחד שקובע כל מה שאולך פה. כן. ואני בעצם סתם חייל ב... אתה לא חייל, זה אחד אחד, אתה כמוני כמוהו, זה אותו דבר. אוקיי. עכשיו אני שואל שאלה. כשאתה בתוך חלום, איך היית רוצה לקרוא לזה שחולם את החלום? היית רוצה לקרוא לה, אני רוצה לקרוא לצחי שישן בבית. אתה מסכים איתי? מצד אחד אפשר לקרוא לו, זה צחי, זה מישהו זר. כן. אבל מצד שני, זה בעצם אתה. אוקיי. נגיד, תחשוב שלאצבע הזאת יש תודעה. נגיד שיש לה תודעה, והיא זזה. והיא שואלת, למה אני זזה? אז מישהו בא ואומר לה, תדעי לך, את אומרת, אני מתכוונת לאצבע, אבל זה לא אצבע, את זה חלק מהיד. ואת זה חלק מהגוף, נכון? נגיד שהאצבע הזאת עכשיו זזה. רואה, אצבע זזה. עכשיו, נגיד שיש לו תודעה, תחשוב שהחלק הזה יש לו תודעה, בסדר? תחשוב שיש לו תודעה. וכשהוא אומר, אני מתכוון לחלק הזה, זה הגוף שלו. והוא מבחינתו יש לו גוף, הוא זז ועושה פעולות. ואז הוא עכשיו שואל, למה אני זז? הוא שואל את עצמו, למה אני זז? אז פתאום הוא אומר, רגע, אני זה לא זה, אני זה כל הגוף. אוקיי, אבל זה עדיין אותו רעיון. זה ברור שזה אותו רעיון. אז אני רוצה להגיד לך שגם אתה, גם אתה שאתה אומר, זה אני. אוקיי. זה חלק מיותר גדול. אוקיי, אז בוא נגיד שאני מסכים איתך. רגע, מה הבנת לפני כן? לא, אז מה החלק של בולשיט? איפה נכנס פה? שאני לא באמת מאמין שיש עוד לבל מעליי ש... יש עולם, אתה בתוך חדר? מה זה? אתה בתוך חדר נמצא? כן. חדר בתוך העולם? כן. העולם בתוך המקום, בתוך היקום. Mm-hmm. אתה חלק ממשהו גדול יותר, זה הכל, אז זה כל כך מורכב. אוקיי. Okay. סבר זו, עובד ככה. קודם כל, כשאני אומר לך או לכם, תחקרו מאיפה הרצון מגיע, זה עובד ככה. בשלב הראשון הבן אדם חושב, למה אני רוצה... רוצה מגיע מצורך. כן, לא, אבל איפה מגיע הצורך? תחכה. גם אז, כאילו, לדבר על... תחכה שנייה. כזה מעני, כאילו, שעדיין מעני. צורך מגיע מהיצע שלנו. מה? מה? צורך מגיע מהיצע שלנו. והיצע מאיפה מגיע? היצע מאיפה מגיע? מה הרצון? הרצון איפה מגיע? מה תודה? תודה איפה מגיע? בסוף זה מגיע מהעולם, בסדר? אוקיי. הרצון, איך אתה צורב את זה? בסוף אתה חלק ממערכת, איך שלא צורב. אוקיי. ויש שם איזה בורק קטן שזז, הוא בטוח שהוא עושה ריצה, הוא לא עושה ריצה, זה הרכב זז, והוא זז כחלק מזה שכל הרכב זז. נכון, כשאתה רוצה, עושה, חושב, הולך, זה הכל חלק מתהליך יותר גדול. אז אני יכול לדעת? רגע, לא. מה הפואנטה? לא הבנתי מה הפואנטה. הפואנטה היא להביא אותך לחוויה שכשאתה הולך, זז, חושב ורוצה, ושאתה מתייחס לא להתרגש כי מישהו קבע את זה, או שככה הטבע רצה. לא. אוקיי. לא. הטבע רצה, אתה כועס עליו. אני רוצה להביא אותך למצב שכשאתה תראה את השם מזורח את הבוקר, אתה תגיד זה אני עושה. שאני אקח מה? כשאתה תראה את השם מזורח את הבוקר, אתה תגיד זה אני עכשיו עושה את זה. אוקיי. למה? כי אתה תהיה מחובר, אתה בחוויה שלך, זה כמו שהאצבע מפסיקה לחשוב שהיא זה אצבע, והיא מבינה שהיא זה הגוף. אז אני רוצה שאתה תפסיק לחשוב שאתה זה צחי הזה, אתה תמיד אני, זה הכל. שכשתגיד אני, שכשתגיד את המילה אני, אתה תחווה משהו יותר גדול ממה שאתה חווה שאתה. נגיד שקורה לך עכשיו משהו בחיים, תראה לנו כמה עודם, פדרים וחלום, אוקיי? זאת אומרת, אני לא רציתי את זה. מה שאתה אומר, אני, אתה מתכוון רק לצחי. אתה לא מתכוון למציאות, כי המציאות רצתה שיפטרו אותך. אני רוצה שכשתגיד אני, אתה מתכוון אני המציאות, רוצה שיפטרו את צחי. אבל אז זה כבר לא נגד את שלך. הבנת? כן. מה הבנת? שאתה רוצה שברגע שקורה משהו כמו... נגיד, אוקיי. תן לי מה. תאונה, נכנסו בכם תאונה. כן, כשנכנסו לי תאונה, אז אני אגיד, זה לא... לא שתגיד, שתחווה את זה כאילו. כן, שאני חווה שזה מה שצחי רצה. לא מתאים שצר, זה מה שאני אעזור לך מצוות. זה מה שאני החלטתי. אבל בתור מי תגיד את זה? בתור המציאות. אוקיי. עכשיו, איך להגיע לחוויה הזאת? זאת השאלה למפתח. אוקיי. כן, עכשיו תגיד את מה רציתי.
שגם כשאני משתמש במונח אני הגבוה, זה באמת כאילו אני גבוה? זאת אומרת, עדיין יש... אנחנו סתם קוראים בזה אני גבוה. אין איזה משמעות, אבל מבחינתי הכוח הראשון שעושה את הכל. זה לא אין. זה לא אין. זה תקרא לו, אבל לא כל איך תקרא לו. אז בכל אופן מה ש... זאת אומרת, אז... יש לי כל מה שאני כרגע, כל מה שאני כרגע בעצם עושה בחיים, גם אני כרגע לא מבין את מה שאתה מדבר. הכל. בעצם כל זה בא לידי ביטוי. ממנו, כאילו מהראשון. כן. הראשון בעצם כאילו אני הצינור, אני כאילו סך הכל הצינור שעובר דרכו. אתה מתחיל להבין אותי לאט לאט, כמעט אתה מבין אותי. אוקיי, כאילו נניח סלום, אני הצינור שלו, ואני כאילו, זה הביטוי שלו דרכי. אני אתן לך דוגמה. הביטוי שלו דרך כולם בעצם, אבל עדיין זה לא משנה כאילו, כי כל הזמן בעצם כמו שאז אמרת את הקטע עם נחמן. פה בוא תחדד, אתה זה כמו הקרבה של משהו. כן. תגיד שמכירים אותך, עושים הולוגרמה. מבינים עליך, מכירים סרט. לא. נגיד שעושים הולוגרמה, אתה יודע מה זה הולוגרמה? אתה הולוגרמה. אתה בטוח שזה, אז הנה, ואני מלך, וזה, ואתה הולוגרמה. מישהו שם לוחץ לו כפתור, אתה נכנס, עושה לך שדה. אתה בטוח שאתה רץ, ואתה עושה, ותראה מה עשיתי, ואללה, אתה הולוגרמה. הייתה לו שאתה לא שונה ממני. בגלל זה שאתה לא שונה ממני, אתה אותו, אנחנו אותו הולוגרמה. אנחנו אותו הולוגרמה. אנחנו נמצאים באותו, אותו הולוגרמה. לא תאמין, אנחנו לא שאתה לא שונה ממך, אני לא שונה מהרצפה, לא שונה משום דבר. לא שונה, למרות שהיית בטוח שאתה יותר נשגב מהרצפה, אתה לא יותר נשגב. אז בעצם כאילו אין פה כלום. אתה לא מכיר עצמך. אז בעצם כאילו אין פה כלום, זה הכל ביטוי של אחד מסוים שכל מתבטא עם עצמו. כן. וכל מיני זה. אז מה פה אין את השלום בכלל? כאילו מה פה אין את השלום? קודם כל אני מדבר על השאלות, דבר על עצמך, דבר עליך. אבל אני... בוא ניקח את התשובה. אני נפרד ממנו כרגע. תקרא. אני אפילו לא רוצה שהוא ידבר עליו בגוף שלישי וידבר על עצמו בגוף ראשון. לא, אני מתכוון שהוא מדבר על אלוהים שיבין שהוא מתלונן על עצמו. למה? למה? כי זה אתה. אתה אלוהים. אתה הראשון. אני רוצה להסביר שתקשיב, תתרכז. למה נגיד, הרי הוא ישות אחת, נכון? תעצור. למה הוא החליט לחלק את עצמו? תעצור. למה הוא החליט לחלק את עצמו? תעצור. הוא לא מדבר אבל על אלוהים. לא, תעצור שנייה. אתה יש לך עכשיו מלא שאלות על מי שמכיר את העולם הרמה. לא, שאלה אחת, הבנת שאלה? לא, אבל יש עוד שאלות, לא בספרון. נגיד שיש לך אחד, יש עוד שלוש. נניח, אוקיי, נגיד שיש עוד שאלות. עכשיו אני רוצה להסביר לך משהו, כמה דברים. דבר ראשון שתבין, שכל השאלות שאתה שואל עליו, על זה שאחרי לכל מה שקורה פה, אתה בעצם שואל על עצמך. סתם שתבין, מדע קטן כזה שולי, תדע שאתה מתאפר על עצמך, בסדר? שאלה הדבר הראשון. דבר שני אני רוצה לתת לך, עוד דבר. אתה תקבל את התשובה לשאלות האלה רק אחרי שאתה תהיה בחוויה שהוא זה אתה. אבל לפני כן לא תקבל את התשובות. לפני כן אתה יכול לבלבל את המוח מה שאתה רוצה. אתה לא תקבל את התשובות האלה? לא תבין אותם. אני אתן לך את התשובות, אבל לא תבין אותם. התשובה היא שזה אחד. אין הבדל בין לפני לאחרי. תבקש, תמתין, תמתין. התשובה היא שאין הבדל בין לפני לאחרי, אין זמן, אין מקום, אין שאלה, אין תשובה, אין קדימה, אין אחורה, אין שום דבר. בסדר? אתה לא מבין מה שאתה אומר את זה. הנה יש. אתה רוצה לחוות את זה כמו שהוא מבין את זה? אתה צריך קודם כל להתחבר לתודעה שלו, ואחר כך להתחיל לשאול מה הוא עושה. אז בשביל זה אני צריך להפסיק לשאול שאלות? מה נוגע לזה? פסיק לחץ בדבר? לא. אז אתה עכשיו. זה עובד ככה. כשאתה אוכל, יש פה שתי ישויות. יש ישות אחת שזה אתה. אתה הדמות המצוירת שבחלום, שמוקרים אותה. למה? הצינור שלו, אתה השיקוף, הדמות, ההשתקפות, התמונה הזאת. אתה רואה, נגיד, יש שם עוד אחד, אתה רואה עוד אחד, אתה שם? דוגמה, נגיד שעכשיו הוא, יש לו גם תודעה, תסתכל שנייה. שעכשיו מי ששם יש לו תודעה. אוקיי. והוא שואל את עצמו, רגע, למי מזיז אותי? אני אומר לו, אתה יודע, זה מישהו אחר מזיז אותך. אתה כאילו הדמות ששם. אתה לא באמת קיים, אתה חושב שאתה קיים, אתה קיים, אתה לא קיים בו זמנית. אני גם בכל הדמויות, אני זה גם יכול להיות אתה, כאילו, זה אותה דמות אחת בעצם. לא, ראשון, מצד הראשון, אה? לא. שנייה, מצד הראשון, זה הכל דמויות שלו. נכון, יש אחד שהוא משתקף לך בכל מה שאתה רואה. כן, זה דמויות. עכשיו תתרכז טוב. יש פה שניים, יש את הראשון ויש את כל השאר. יש כאילו את המציאות. את המהות, את הראשון, את האלוהים, יש את כל השאר. בסדר שהם כאילו, והכל יוצא ממנו, עד כאן הבנו? כן. עכשיו תתרכז. אם אתה רוצה להיות בשקט פנימי, אתה צריך לא רק להבין שאתה הוא, אתה לא צריך להבין אותו, גם להבין למה הוא עשה, למה הוא עושה, למה הוא מפצה, למה הוא מוקרים, מה? ברור. כאילו, מה זה ברור? שום דבר לא ברור, אני מחש שככה צריך, אתה צריך להבין הכל. נכון, כן. עכשיו... אתה מבין את המכונה, איך היא עובדת, אז אתה תבין גם איך... אתה צריך להבין מה ראשון. כן. לא, אתה לא שבין איך לעבוד איתה, אתה תבין איך ליהנות ממנה. אוקיי.
אותו דבר. אבל בוא נתקדם. אתה אומר לי שאני לא יכול לדעת את זה, עד שאני לא יודעים בחוויה. תקשיב, תקשיב, אל תקפוץ, תקשיב עוד פעם. מה אתה צריך לעשות כדי להבין למה אלוהים רוצה שעכשיו הדבר הזה יזרוף לשם וזה, איך מה לעשות? תהליך הוא כזה. שלב ראשון, אתה צריך להסתכל על מה שאתה עושה. כשאתה אומר אני, אתה מתכוון למישהו, נכון? כן. כשאתה אומר אני, למי אתה מתכוון? למציאות או אליך? כשאני אומר אני? אני מתכוון לאני, מה סתם? לך, לגוף, לדמות, נכון? יפה. אתה רוצה לחקור למה המציאות כולה עושה את מה שעושה, נכון? כן. כדי לגלות את זה, אתה קודם כל צריך לחקור למה אתה עושה את מה שאתה עושה. אתה צריך כשאתה אוכל, למה אני אוכל, למה אני שותה, למה אני זז, למה אני רוצה לעזור לבחורה. רגע, תקשיב עד הסוף. הבנתי, הבנתי אותך. צריך להבין קודם כל. אתה תקשיב עד הסוף. טוב. אתה צריך כל רצון. יש פה שני תהליכים מקבילים. אלוהים רוצה שהשמש תזוז ימין השמאלה, ואתה רוצה להזיז את הלחם ימין השמאלה. זה מקביל. עכשיו, אם אתה רוצה להבין אותו, למה הוא מזיז את השמש, אתה עוד לא מבין למה אתה מזיז את הלחם, איך תבין למה הוא מזיז את השמש? למה הוא מזיז את כל כדור הארץ? איך תבין את זה, אם אתה אפילו לא מבין למה אתה שותה מים? לכן, שלב ראשון, אתה צריך להסתכל לתוכך, ולנסות להבין למה אני רוצה את מה שאני רוצה, למה אני רוצה לחזור לבחורה, למה אני לא רוצה, למה אני רוצה כסף, למה אני לא רוצה את זה, למה אני לא רוצה למות, למה אני כן רוצה לחיות, כל למה אני רוצה את זה. קודם כל תבין מה קורה בתוכך. עכשיו, לאיפה זה יוביל אותך? עכשיו, לאיפה זה מוביל? השאלות האלה שבאה משאות עצמו, למה אני רוצה? איפה רואים הרצונות שלי? וכל תשובה, למה אני רוצה לחיות? כי יש בזה ממשות. וכל מיני תשובות כאלה, בסדר? הוא אומר, אז למה יש בזה ממשות? אבל למה אני רוצה את הממשות? כל פעם, ולמה, ולמה, ולמה? עד שבסוף אתה מגיע לזה שאין לך תשובה, נכון? כן. יפה. עכשיו, כשאתה מגיע למצב שאין לך תשובה, שאל, למה אני רוצה, ולמה אני רוצה, ואין לך תשובה, איפה זה מתקדם מפה? זה עובד ככה. כל הזמן שאתה משקר את עצמך, שאתה חושב שעוד יש תשובה, אז אתה לא מתקדם לשום מקום. אבל אם אתה מבין שאין שום תשובה למה אתה עושה, זה מעביר אותך להבנה שאתה עושה כי יש משהו שגורם לך לעשות שהוא מחוץ עליך. קודם כל, אתה פעם ראשונה מבין שאתה חלק ממנגנון, שאתה הולך, זז, יושב, שוטף, חושב, וקודם כל זה לא מי זה אני. אני, אבל אני מופעל מבחוץ. קודם כל תכיר בכך. זאת אומרת שכרגע אין לך שום שליטה ושום בחירה. ברצון. רגע, אני רוצה להסביר אותך. זה ברור מה שאני אומר. מה כל כך טוב עם זה? לא אכפת לי, אל תתקדם קדימה. לא, אתה תעצור, אני אסביר עוד פעם. אני מבין שאלה אותך, למה את רוצה לעבוד? למה את פה למד שם? בסדר? ובסוף לא יודעת למה, נכון? עכשיו זה נכון? בסוף זה מגיע ללא יודעת למה אני רוצה. עכשיו זה עובד ככה. כל זמן שאת חושבת שאת יודעת למה את רוצה, ואת אומרת, אני יודעת טיפש לא מבין אותי, את נשארת עד בטיפשות, בסדר? אבל אם את באמת לא תביני למה את רוצה, רגע, למה באמת אני רוצה? למה אני רוצה ממשות? כמו זאת שאמרה, משיפז, מה אני רוצה, למה אני רוצה לחיות? כי זה שם ממשי. אבל מה זה? טוב, אפשר. מה, דבר. למה אני רוצה לאכול כדי להתקיים? למה אתה רוצה להתקיים? אתה, בוא ניקח לך, למה אתה רוצה? אתה רוצה לאכול, תגיד לי פעם. למה אני רוצה להתקיים? כי טוב לי. מה טוב לך? טוב לי מקום. להתקיים. למה, אבל למה זה טוב לך להתקיים? כי אתה לא רוצה למות. מה זה? אם היית רוצה למות, ולאכול אותך לך, היית אוכל? לא, מה זאת אומרת עכשיו? מה זאת אומרת? אתה אומר, למה טוב לי לאכול? כי קודם כל זה טעים לי. זה כיף. למה זה טעים לך? כי אתה רוצה את זה. מה זה? למה ש... אם לא היית רוצה את זה, למה היית אוכל? מה זה? אז למה אתה אוכל? כי אתה רוצה בסוף. ולמה אתה רוצה? כי זה עושה לי טוב. אבל זה עושה לך טוב כי אתה רוצה. למה זה עושה לך טוב? כי זה גורם לך ליהנות, נגיד. אוקיי, זה עושה לי טוב, משהו שגורם לי טוב. ואתה רוצה ליהנות, נכון? נכון? ולמה אתה רוצה ליהנות? כי זה עושה לי טוב. ולמה אתה רוצה שיהיה לך טוב? כי ככה כיף לי שאני טוב. אתה תתרכז למה שאני שואל. אתה רוצה שיהיה לך טוב? כל מה שאתה עושה זה כדי שיהיה לך טוב, נכון? נכון. אבל למה אתה רוצה שיהיה לך טוב? למה שלא תגיד לזה? זה נותן לי הנאה. אבל כי אתה רוצה הנאה? לא כי אני רוצה, כי זה נותן לי הנאה. אז מה? אם היית מזוכיסט, היית רוצה גם... היית גם רוצה ליהנות? לא, נכון? אתה לא מזוכיסט אבל, נכון? כן, אבל... אבל למה אתה לא מזוכיסט? מה זה? תקשיב, כי זה לא עושה לי... אתה רוצה שיהיה לך טוב בפשיטות, רוצה לדבר לך בקיוק. הבנתי את כל מה ש... לא בקיוק, אבל... תעצור, אתה רוצה שיהיה לך טוב. תראה, הבנתי את כל מה שדיברת עד עכשיו, והבנתי לאן אתה רוצה להתקדם. בדוגמאות האלה,
אני מאוד, אני מאוד להסכים לך. אני פשוט מבין את הכוונה שלך, ואת כל הדרך, כל מה שדיברת עד עכשיו הבנתי. אז יש את הקטע שאו שאני בעצם מתקדם, אני יכול להגיד, אוקיי, אז אני מגיע למצב שאין לי באמת את התשובה ללמה אני רוצה לאכול, או למה אני רוצה את זה, ואין לי תשובה לשום דבר, ואז אני בעצם יבין שיש אני מעליי, שהוא מחליט בעצם את כל הדברים האלה. לא, אני מעליך, מבחינתי תגיד שהעולם מחליט לך. אוקיי, זה המציאות. הוא ב-DNA שלי, אלוהים, זה משנה. מישהו מעליי שהוא מחליט בעצם את כל מה שאני עושה. מפעיל אותך. מפעיל אותי או דברים כאלה אחרים, ואז אני בעצם יכול להתקדם לשלב הבא. נכון. אוקיי. אז אני יכול להאמין את הדרך הזאת שאתה אומר, ואני יכול גם לא להסכים איתה. נכון, אז בוא נגיד. אז בינתיים אני מסכים איתך, כי אני רוצה להתקדם שלב. לא, אבל לא תסכים איתך. מה זה? אתה שואל שאלה אחרת. אתה אומר, למה שאני אגיע למסקנה שמשהו מפעיל אותי, אלא אני מפעיל את עצמי. נכון. ברור, אז בוא נסביר לך. אוקיי. כל אחד פה חושב שהוא מפעיל את עצמו, אחרת כל אחד בשלב הבא. אז זה מאוד פשוט. אתה רוצה שיהיה לך טוב, אני אתן לך את הנוסחה המנצחת שיהיה לך טוב תמיד. תיפטר מהרצון להרגיש טוב. אוקיי. כן, מה אוקיי? אני מקשיב לך. אף פעם בן אדם בחיים לא מרגיש רע, אתה יודע למה אנשים מרגישים רע? רק בגלל סיבה אחת, כי הם רוצים להרגיש טוב. אם אתה מצליח להיפטר מהרצון להרגיש טוב, אתה מרגיש תמיד טוב. תחשוב על זה. מה אתה אומר, אם יש לשמוע לך עדין? תחשוב, אם אתה מצליח להגיד, מעכשיו לא בא לי להרגיש טוב, מה שקורה קורה, אתה תמיד טוב לך, תחשוב. ואם לא, ואם אתה לא תגיד תמיד טוב לי הכל, אתה תמיד תרגיש שמשהו חסר לך. אתה אומר כאילו לקבל את הכל באהבה. לא באהבה, כן, כן, אתה יכול לעשות את זה, אבל הכל, תמיד, לא משנה מה... אח שלי נערה ואני מבסוט. הורגים אותך, מתעללים בך, הכל טוב לך בשלמות, אתה אומר, הלוואי שזה יקרה. נפלתי, נפצעתי, נחטפתי, אני... לא רק זה, אתה רעב, אתה אומר, זה טוב, אני לא צריך לאכול. אתה זה, הכל טוב, יש... עד שאני אמות בסוף, אני... אבל טוב לך. טוב לך, אבל תמיד. טוב לי גם לא. נכון. הכל טוב. נכון. אוקיי. מה לדעתך על זה, אתה מסוגל? מה זה? לא, אני... יפה. אוקיי. אז למה אתה מסוגל? אבל אתה שולט את הכל הצעה. אתה יודע למה אתה לא מסוגל? למה אתה לא מסוגל? למה לא מסוגל? כי אני לא מאמין בזה. במה אתה לא מאמין? ומה אתה כן מאמין? אתה רוצה שיהיה לך טוב? לא. מה אתה כן רוצה? יש משהו שאתה רוצה? מה מניע אותך? אתה רוצה שיהיה לך טוב, נכון? אתה רוצה ליהנות. יש טריק. אם אתה תגיד לעצמך, הכל טוב לי, אתה תמיד תהנה. אוקיי. נו, אז תעשה את זה, נכון? זה נכון מה שאמרת? לא, אני לא יכול. הרגשות משתלטים עליי. משתלטים? מי משתלטים? איפה משתלטים? איך משתלטים? תשלוט בהם. אני לא מכיר בן אדם שיכול לעשות את זה. אתה הראשון שתעשה את זה. אני אומר לך שאתה יכול לעשות את זה. תנסה לשלוט ברגשות שלך שתמיד, לא משנה מה, קחי דיכאון זה, תגיד אני רוצה את זה, זה טוב. אז מה אתה מגיע למסלע? עכשיו, אם אתה חלילה, תמות, אתה יכול להגיד, אוקיי. אני אטום, אני אטום, אין לי בחמורים. שכף. לא אתה ספציפית. אני לא יכול, אני רוצה שאתה תהיה כזה. אוקיי, אז בשביל זה אני אומר שאני מסכים איתך, ואני רוצה ש... לא, אני לא רוצה שתבין. אתה לא יכול לשלוט ברגשות שלך כי באים מבחוץ. כי אתה לא שולט, אני אסביר לך שנייה. אתה לא, אני לא באמת מצפה שתעשה את זה. אבל למה אתה מצפה שאתה אומר עד עכשיו? אז לא לך, אני רוצה להסביר להם, בסדר, אני לא מצפה. אני לא מצפה שהוא יעשה את זה. אני מצפה שהוא יבין שהוא לא יכול לעשות את זה. הוא לא יכול. אמרתי שאני לא יכול. אתה עצור. הבנת, אני רוצה להסביר, שיבין את השכל שבדבר. הרגשות שלך תלויים ברצונות שלך, והרצונות שלך לא תלויים בך נקודה. אתה רוצה להרגיש טוב כי החליטו שלך שתגיד זה טוב זה רע, ועכשיו אתה כמו רובוט הולך ועושה את זה, אין לך שום בחירה. אם הטבע יצא, עכשיו הוא עושה שאתה תשתגע, אתה תקום ותלך על התקרה. אתה לא יכול לעשות שום דבר נגד זה, אין לך מה לעשות. בשנייה אחת אתה יכול להפוך להיות משוגע לחד על הרבה לך, אין לך דרך להתנגד לזה, גם אם ממש תרצה להתנגד לך דרך. נכון, גם כל רגע ורגע אתה לא מודע מה. עוד פעם אתה, מה קשור למות? לא, לא, אתה ערבב, אתה ערבב, לא, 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 תעצור, לא, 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 תעצור. למות זה דבר חיצוני שקורה לך, אני רוצה להסביר לך שאפילו מה שאתה רוצה לו בשביל איתך. תסתכל לתוכך, כי למות אתה אומר, טוב, הגוף שלי ימות, אבל אם אני חי, אני לפחות שולד למה שאני אעשה. אה, הבנתי. אני אומר לך, אם עכשיו אני לא שרוצה... ואני אעשה אותך בתור, אני אומר לך עכשיו, אם... לא כי זה הרבה יותר. חכה, חכה. עכשיו, אם אלוהים רוצה לחיות, הוא יכול לגרום לכך שעכשיו אתה פתאום תרצה ללכת לאכול. או תשתה, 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 אתה בא יקיצה. אין לך שום דרך למנוע את זה. כל מה שצריך לקרות כדי לגרום לזה לקרות, זה להכניס לך לראש את הרצון. אתה לא יכול לעשות שום דבר נגד הרצון שלך.
אתה תגיד כן, בוא נתנגד לו, אבל אתה לא יכול להתנגד לו, אתה צריך לרצות להתנגד לו, אתה לא יכול לרצות להתנגד לו, כי הרצון הוא בשבילך. הרצון הראשון הוא לא בשבילך, עכשיו תתרכזו עוד פעם. הרצון? הראשון. הראשון. שלי, כרגע. שלך, כן, כן. עכשיו, כשאני אומר מישהו, למה אתה לא רוצה, למה אתה כן רוצה, למה פה, למה שם, זה קודם כל כדי להביא אותו, שהוא יסתכל, שהוא יבין, שהוא יראה שזה לא הוא הראשון. שהוא לא מניע את הרצונות של עצמו. לא מישהו חושב שהוא. כן, גם עכשיו שאתה פה. אל תגיד כן, הוא עכשיו תקשיב. כן, בין לא סיים, אנחנו רוצים להתקרם שאלה. שנייה, אוקיי. עכשיו תקשיב. אתה שיש לך שאלה תשאל, ולא נתקדם שאלה, אבל תשאל בזמן. אני לא יודע מה זה להתקדם שאלה. לא מתקדמים לשום מקום, רק תנסה להבין מה... שואל ואז זה נקרא שתקדם אותי שאלה. אתה קודם כל תקשיב מה שאני אומר, אתה צריך לוודא שהבנת את מה שאני אומר. מה? אתה צריך לוודא שהבנת את מה שאני אומר. שאל אותי, הבנת, אני אגיד... אז תן לך, חכה. אני רוצה להסביר משהו. העניין הזה, אם אני שואל מישהו, אותך, היית גם בעבודה? הייתי לעבודה? היית גם בעבודה? לא, לימודים. היית גם בלימודים? כן. כן. מה למדת? דוגמה. כלכלה. למה למדת כלכלה? תתרכז עכשיו אתה. אחר שמבחן. כן, אוקיי. כך, קחי. ותחזיר לי. תקשיב. כן. למדת בכלכלה? למה למדת בכלכלה? אחר מבחן. אתה מבין, זה אומר שלא הבנת מה שאני מדבר איתך. זה הוכחה שלא הבנת, אתה אומר, הבנתי, לא הבנת. אתה מבנת למה? הוא מבין מה שאתה אומר, פשוט הוא כרגע הוא כאילו בעולם אחר נמצא. לא, בשיחה הספציפית הזאת הוא לא היה קשור אליך. לא, אני הבנתי. תקשיב, אני רגע, תתרכז. אז אתה רוצה שאני אגיד לך מה אני הבנתי? אני רוצה שתעצור. אני רוצה שתעצור. אני יודע איך שאתה מצפה. אני מצפה שתגיד לי את האמת. מה הסיבה? שבגללה למדת היום כלכלה. מה הסיבה שלמדת היום כלכלה? שמישהו מלמעלה החליט שהוא רוצה שאתה... אתה יודע למה למדת כלכלה? זה מה שרוצה שאתה... כי רצית. בסוף כי רצית. נכון, ברור שרצית. ולמה רצית? כי יש רצון. אז למה למדת? כי המציאות רצתה שתלמד. המציאות רצתה? ברור שהמציאות רצתה שאני אלמד. זה יותר טוב מזה, זה כאילו, זה מי שמופיל אותי רוצה שאני אלמד כלכלה. אז תקשיב. גם עכשיו שאתה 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 למה למדת כלכלה? כי רציתי. ולמה רצית? כי יש רצון שרצה דרכי. יפה, כי הראשון רצה דרכי. הראשון רצה דרכי, אוקיי. עכשיו תשאל אותך, למה למדת כלכלה? אנחנו נעשה מחדש, למה למדת כלכלה? כן. למה למדת כלכלה? כי רציתי ללמוד. למה רצית ללמוד? כי יש... נראה מתי הוא יבין אותי. כי? כי הרצון הראשון רצה דרכי שאני ללמוד. אוקיי, עכשיו תעשור נעצור מחדש ותתרכז. למדת כלכלה? לא, אני אשאל אותך שאלה. אם היית אומר, למדת בכלכלה? כן, למה? כי זה מה שלימדו בכיתה. ולמה הייתי, אז מה הם לימדו? כי הייתי שם. אז מה הייתי שם? כי הייתי במדרגות, נכנסתי לכיתה, לקומה הזאת. זה לא תשובה. זה תשובה לא נכון. אז כן, אם זה תשובה, כשהיא לא קשורה לתשובה. אתה תיתן את התשובה בסוף. בסוף, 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 בסוף. אז מי היה אחראי לכך שלמדת בכלכלה? אולי. יפה! אבל... כל מה שקורה לך, כשאתה הולך ברחוב, אתה אומר, למה אני הולך פה? אני רוצה להגיע הביתה או כי אלוהים עכשיו רוצה שאני אלך פה? כי אלוהים רוצה שאני אלך פה. אתה חווה את זה? ברור שלא. אז יפה. לכן, אתה לא מתקדם עדיין לשלב הבא. אני לא מתקדם, אבל היו פה הרבה שיחות שדיברנו והיו לי שאלות שחשובות. תעצור, תסביר את מה שאמרתי עכשיו, לפני שאתה רצה לשאלות החשובות. מה הבנת? שאני לא מתקדם לשום מקום, עד שאני לא נמצא קודם כל בחוויה, שברגע שאני עכשיו יושב כאן, זה לא אם רוצה שאני יושב כאן. שיש פה דבר, כי עכשיו משהו רוצה שיהיה פה את הדבר הזה. הכל תמיד. כל הזמן, בכל רגע נתון. גם כרגע אני מדבר איתך ואני לא מבין אותך, בסופו של דבר, זה כאילו לא רוצה שאני לא אבין אותך. אבל תמיד. אתה תמיד תחיל בחוויה הזאת. אני לא בחוויה, אני מבין את התיאוריה. כי מה יקרה לך? אני חושב שאף פעם לא יוצא שאתה רוצה. מה יקרה לך? זה גם לא תלוי בך, אם אני אבין את זה בסופו של דבר, זה גם לא תלוי בי אם אני אבין או לא אבין. זה עדיין לא תלוי בי אם אני אבין או לא אבין, כי זה גם תלוי בו. אם אני אבין בך אותך... בנקודה מסוימת אתה צודק, בנקודה אחרת לא. איך אני לא? אתה תצמד לאמת שלך. אתה באמת חובש את זה ממנו? באמת בשלמות זה כל כך. לא, אתה יודע ש... כי אם היית חווה, אז גם לא קרה שום בעיה. עכשיו אני אסרגע, תעצור. אני רוצה להסביר לכם איפה זה מתקדם. הלוגיקה היא מאוד פשוטה.
אחרי שאתה חווה שכל הדבר הזה הוא התהוות של משהו אחר, אז בהתחלה אתה חושב שאתה מה שנקרא צינור שזה קורה דרכו, כל הציפורים, אחר כך אתה נעלם לגמרי. אחר כך אתה נעלם לגמרי. אם אתה תהיה בחוויה הזאת מספיק זמן בשכל שלך ותחפור בה, אתה תעלם לגמרי. מבחינתך שאתה תגיד אני, אתה תתכוון אליו. לראשון, כל הזמן. ואז אתה תגיד, למה אני רוצה להזיז את השמש? אז אתה תקבל את התשובה. רק כשאתה תשאל למה אני רוצה להזיז את השמש ותתכוון שזה באמת, אתה מזיז שאתה אז תקבל את התשובה. אז אתה עדיין עוד לא הבנת אפילו מה קורה פה, אתה רוצה למה קורה שם. אבל אתה כל יום אמר משהו. אתה לא תמוץ בשאלות, קודם תסביר מה אמרתי. אמרת ככה, דבר כזה. אמרת שעד שאני... עד שאני לא... עד שאני לא אהיה בהוויה הזו, שכרגע אני יושב, זאת אומרת, זה אלוהים יושב, כאילו זה אלוהים רוצה שאני יושב, וכל דבר שקורה, אז זה, אז עד שאני לא אהיה בהוויה הזאת, אני לא אבין באמת למה אני כרגע יושב, למה מחר אני הולך לעבודה, למה אני מחר עושה ככה, למה אני רוצה לחזור אליה, אני לא אבין כלום. עד שאני לא זה אשר. אבל אתה אמרת קודם משהו אחר. מה? אמרת מכל רגע, אבל מה אמרתי לפני כן, אבל אמרתי עוד דבר. ואז השלב הבא שאומר שעד שאתה לא תבין את הדברים הפשוטים, לא תתחיל להבין את הדברים היותר מסובכים. זהו, אמרת. תגיע לשם גם. אמרת שאם אני אבין, רגע, תגיד, כן. אם אני אבין קודם כל בעצם למה עכשיו אני מזיז את הכוס, או למה אני שותה, למה אני רוצה לחזור אליה, אם אני אבין את הדברים האלה, אז אני כאילו זה יעזור לי להגיע להוויה הזאת. נכון. אז יש את דברים הפוכים, אז או שאני צריך להיות בהוויה ואז אני אבין למה אני עושה את הדברים, או שאני יכול לא להיות בהוויה וכבר תבין. זה עובד ככה. אתה צריך להבין את המציאות כמה שיותר. את מי? את עצמך. הוא תדם מה הוא מתכוון? אני אסביר לך הכי פשוט. הוא רוצה שאתה, זה שבחלום... מה אתה חושב שהוא מתכוון? זה שבחלום, תתחיל להבין את מה זה שיושן שחולם אותך, איך הוא חולם ומה הוא עושה את הדברים. זה בשלב הנוסף. אה? נכון. זה מה שהוא רוצה שאתה תבין. נכון. הבנת שאתה שבחלום, אתה, הדמות, אתה, תתחיל להבין, תסתכל על מה שקורה כל העיניים של מי שעושה את זה. כמו התדמות בסדר מצויר, תבין את השכל של הציור דרך הצייר. איך? אני מסביר לך. אז זהו, זה מי שרוצה להסביר לך. אז עכשיו אנחנו מקשיבים לו עוד פעם. בלי להיות בהוויה, שאני כרגע, שאני הראשון. בלי להיות בהוויה. אולי תדבר. אתה לעולם לא תבין שום דבר, עד שלא תבין את הראשון בנקודת מבטו. זה הבנת?